חבר הכנסת אחמד טיבי לא הסכים להישאר לשבת באולפן, משום שחבר הכנסת מיכאל בן-ארי נכנס לכאן. ואני מברך על זה, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. לא, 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 אנחנו מכבדים את חבר הכנסת אחמד טיבי. את יכולה להגיד, אני מכבדת, אני לא. אנחנו מכבדים, אנחנו כערוץ הכנסת, מכבדים גם את חבר הכנסת אחמד טיבי, כמו שאנחנו מכבדים גם את חבר הכנסת מיכאל בן-ארי. בבקשה. השתמשת בביטויים מאוד קשים שם, בלי להגיד אף מילה טובה על הרוצח הזה, אוקיי? בוא נניח לעניין הזה בצד. אמרתי את הדברים הכי פשוטים, כאבא לילדים, כאבא של נציג ציבור, שמסתכל על הקרקס שמדינת ישראל נכנסת אליו. למה? יש דין ויש דיין, לא? זה בדיוק העניין. יש בית משפט במדינת ישראל. זה בדיוק מה שאין. אין דין ואין דיין. למה? מאוד פשוט. האיש הזה רצח... רוצח, כן. בוא, תני לבקשה להשלים. רצח... 5 בני משפחה בדם קר. כשהוא חזר הביתה, הוא ראה תינוקת, שמע בכי של תינוקת בת 3 חודשים, ושחט אותה. אז לתת לו בית הבראה, שמחר הוא יגיד שצריך לשחרר אותו. אגב, יש פה כמה חברים שלנו, לצערי הרב, חבר כנסת בני עמי, שאומרים לשחרר לדוגמה את ברגותי, שגם הוא שלח ורצח את מיטב חבריי. הם הופכים כבר היום לגיבורים. עם מזכורת של הרשות הפלסטינית, זה הוא לא סיפר אבל לנו. אבל לא, אתה סליחה, עומד, סליחה, עומד בבית דין. המשפט ומפגין. אתה עומד... שייך לבית המחוקקים? אתה יכול לחוקק? לא, הקול של העם היה חייב להישמע שם. ואם היית יודעת כמה תגובות אני מקבל מעם ישראל מכל גווני הקשת הפוליטית. מכל גווני הקשת הפוליטית. זה לא מסובך, כי יש שעת נפש מאוד גדולה ממעשה רצח שכזה. אז אם זה לא מסובך, אם זה לא מסובך, השאלה היא למה מדינת ישראל ובית הדין לא יכול לגזור את מה שיש בכוחו. לגזור דין מוות, כמו שאמר הרמטכ"ל. למה יועץ משפטי לממשלה... כן, ישראל. כי מדינת ישראל לא גוזרת עונשי מוות. לבד מאייכמן, שנתלה במדינת ישראל, אין עונש מוות. בפרקטיקה... אז אולי הגיע הזמן... אולי הגיע הזמן שנתעשת ולא נחלק פרסים לרוצחי יהודים שלאחר כמה שנים משתחררים, לאחר מכן משתחררים. אני מדבר על האויבים שלי קודם כל. רגע, סליחה, ג'ק טייטל. ג'ק טייטל, שידונו בג'ק טייטל. אני כרגע דן, אני כרגע דן ברוצחי עמי. ברוצחי עמי, ג'ק טייטל צריך להיות דינו כמו כל רוצח. יש הבדל בין מישהו שרוצח יהודים בדמקה למישהו שרוצח ערבים בדמקה? למה? מה ההבדל? אתה יודעת מה? בסדר, גם ג'ק טייטל. דעת מה? גם ג'ק טייטל. אני אתן לך עוד דוגמה. ראי חורב שרצח את אסף שטיירמן בדם קר. מה דינו? לא, ואלי פיינשטיין שרצח את ביתו בדם קר. אז מה אתה אומר על כל הרוצחים האלה בדם קר? אנחנו חייבים לעשות את החלוקה הזאת. למה? החלוקה היא מאוד ברורה. טייטל ואלי פיינשטיין, פיינשטיין, וראי חורב, הם לא גיבורי תרבות של אף אחד. הם לא הפכו להיות סמל שמחר יקראו על שמם כיכרות ברמאללה. ברוך גולדשטיין הפך להיות כוכב מאוד גדול בקרב ציבור מאוד גדול. כיכרות ברמאללה, לא נכון. לא? לא נכון, אין מי שמחכה אותו, אין מי שאומר שהוא הסמל שהולכים לרצוח בעקבותיו. הקימו אחוזה שלמה סביב הקבר שלו, אתה אומר שהוא לא גיבור תרבות? תקשיבי לי, תקשיבי, את משווה אירוע חד פעמי. חד פעמי, שכל הזמן מנפנפים בו, כל הזמן מנפנפים בו, תקשיבי היטב. כי הוא נהרג במהלך הטבע. הדוגמה היא בדיוק העניין. אתה רוצה רוצחים סדרתיים? בדיוק, אני לא רוצה רוצחים סדרתיים. ומה שהיה לנו כאן, גם אלה לא רוצחים סדרתיים, הם יותר סדרתיים, הם שומעים את אמין אמונה, הם שומעים את רוצחי יהודים שלאחר מכן משתחררים עם 27 מאסרי עולם, עם 17 מאסרי עולם. האיש הזה רצח משפחה. יש לי שאלה, אמרת שם שאתה מוכן לבוא לחנוק אותו במו ידיך? לשחוט אותו. כן, אתה בעצמך? בוודאי, בוודאי שכן. להפרוח לא הייתי עושה את זה, להפרוח. אני אגב, היה לי 4 בריתות של בנים שלי, אני מעולם לא מסתכל, הדברים האלה קשים לי, אבל אליו אני אזור את כל הכוחות שלי, כי מי שרצח את הדס הקטנה בדם קר, מגיע לי לאזור כוחות כדי לשחוט אותו במו ידיי. זה שאנשים נתאבים, אתה יודע, יש בינינו הסכמה, אני מניחה שאין בכלל מחלוקת על העניין הזה. אין לי, שלא אף אחד, אני לא חולם על זה בלילות. זה לא, אבל אני עושה את זה. לא, אבל אתה אמרת שם, אני אבוא לשחוט אותך, זה כאילו סוג של אמירה נורא חזקה. הוא חייב להבין שמה שהוא מקבל פה זה קרקס, ועם ישראל לא משלים עם זה. עם ישראל שיושב בבית ורואה את הדבר הזה, הוא הולך לבית הבראה, הוא ישחק שם, את יודעת... שאתה מוכן לעשות גם דין לעצמך אם אדם כזה ישתחרר מהכלא או אחרים ותלך ותפגע? באמת? אין שאלה, כי אם לא, יבוא ירצח אותי אותך. רגע, הוא אמר את זה. אם הרוצחים כאלה שישתחררו לרשות הפלסטינית, אתה תתקל בהם? אני מצפה שגם אתה עשי את זה. רגע, אתה תתקל בהם, אתה תהיה מוכן
להרוג אותם במו ידיך? אני מצפה שגם את תעשי את זה. לא, אני שואלת אם אתה. את קודם כל, כוודאי שאני, ואני מצפה שגם את מסיבה מאוד פשוטה. אני לא, אני כבר אומרת מיד, הציפייה הזאת לא... הוא פשוט ירצח אותך. לא, אני לא מדבר על במקרה של הגנה עצמית. אבל זה הגנה עצמית. את מבינה שזו הגנה עצמית. האיש הזה, כשהוא חזר הביתה יחד עם הבן דוד שלו, שני הרוצחים המתואבים, אלה הם תכננו את הרצח הבא, הוא אמר, לעולם לא אתחרט. אמין אמונה. הנחמדה הזאת שרצחה את הבחור בפיתוי באינטרנט הולכת ומטיפה בכל העולם ואומר שהייתה עושה את זה שוב ושוב ומטיפה לעשות את זה. את פוגש, יש אני ג'אבר. אז כנגד האג'נדה הזאת אתה בעצם מטפח אג'נדה אחרת, שמה אומרת? מה אומרת לצעירים? נגיד, אתה היית גם מורה, נכון? היו לך הרבה מאוד תלמידים. אני תמיד אומר שאני מורה בפסק זמן כרגע. אוקיי. אז מה אתה למד את התלמידים שלך בשיעור הבא כשתגיע ותופיע בפניהם? תגיד להם, תשמעו, מערכת המשפט הישראלית עושה דין אבל לא עושה צדק. ולו אני הייתי יכול, אני במו ידיי הייתי הולך ופוגע באנשים האלה, הורג את האנשים האלה. אתה כבן אדם פרטי, מה תלמידים שלך יכולים להבין מהדברים האלה? הדברים פשוטים, יש את הביטוי של, מבחינה הזאת, יש את הבא להורגך השכם להורגו. לא, הנה, הוא לא בא להורגך, הוא כבר נידון. אתה אומר, אני מוכן לרצוח אותך עכשיו, אחרי שהוא נידון למאסר, חמישה מאסר עולם. לא יודע, ראית, לפני שבועיים הייתה כתבה ענקית על שני עמודים בעיתון הארץ של גדעון לוי, על אני ג'אבר. המסכן שרצח את החייל ארז שמואל ב-20 דקירות סכין, עד שלא השאיר בו טיפת דם כשבאו לטפל בו. זה עליו כתבה מלאת רחמים, רק שכח לציין שהוא שעה בכלא, הוא פצע קשה בכלא נפחה את סגן מפקד הכלא. זה סרבול, משום מה הוא לא פרסם. טוב, אנחנו לא יכולים להתייחס לפרסומים, לעיתונאים אחרים. אולי תביא אותו, אולי תביא אותו מי שמגן פה. הם מגנים על רוצחים, הופכים אותם לשירי הלל. העיתונים שלנו, אני לא מדבר על חברי כנסת מכאן. על שירי הלל. עוד לא. שקשרו קשרים לרוצחים של בני משפחת פוגל. עוד לא, זה יקרה. מתי זה יקרה? למה אתה... תגידי לי, לברגותי, אתמול האמת שיושבת בוועדת חוץ וביטחון, ושומעת את בוז'י הרצוג, ביחד עם פואד, יש קונצנזוס שצריך לרצח את הארכי רוצח. אני רוצה להגיד לך, שהארכי רוצח הזה, שלח את המרצחים שרצחו את בנימין וטליה כהנה, חבריי היקרים שהשאירו שישה יתומים בלי אב ואם, בלי אב ואם, והולך, יושב לידי חבר כנסת, אומר לי, סיפר לי בדיחה ברגותי, מישהו מקדימה, מישהו אחר לחלוטין, סיפר לי, הוא מתבדח איתו, עם הרוצח של מיטב אחינו, מיטב בנינו, הם מתבדחים איתם. זה עיבוד של השפיות. מה שאני אמרתי אתמול, זאת השפיות. צריך לשחוט אותו, לספר בדיחות עם ברגותי, זה עיבוד של שפיות. אתה יודע ש... זה לא נעים להגיד אולי, אבל גם בהיסטוריה הציונית היו חלק מהמנהיגים שאחר כך הפכו להיות גם ראשי ממשלה במדינת ישראל, שגם הם... תשביע אותנו, לא, במאבק שמבחינתנו... שחטו ילדים במיטותיהם. שגם הרגו חפים מפשע. שחטו ילדים במיטותיהם. שגם הרגו חפים מפשע. שחטו ילדים במלחמה, במלחמה, במלחמה. שגם הרגו אנשים שלא היה להם קשר. במלחמה שאנחנו... ההשוואה הזאת היא... אני דוחה אותה מכל וכל. אנחנו חזרנו לארצנו. ואני לא מקבל את הנרטיב, יש אמת היסטורית. קמו להרוג אותנו בפרעות את הפרש פי א', בפרעות בתרפת, שחטו ילדים. אני רוצה להזכיר לך מה היה בחברון. כשמדברת על דוקטור גולדשטיין, אני צריך להבין שדוקטור גולדשטיין הוא תוצאה, הוא לא התחלה. אני לא הולך להיכנס לזה בכלל. אתה כאילו מצליק, אתה אומר, הוא בעצם הקורבן? סליחה. הוא היה רוצח. את עשית עכשיו הצדקה בעצמך. את עשית הצדקה כשאת אמרת, שמענו כולנו, שאת אמרת שגם אנחנו עשינו, גם הנהיגים שלנו עשו, אז יש פה את ההצדקה הזאת, אין הצדקה, אין משוואה בינינו לבינם, אין איזה הצד שלהם והצד שלנו, אנחנו עם ישראל חזר לארצו, הותקפנו על ידי אויבים, וצריך לדעת להבדיל בין אויבים לבינינו, זה שמתשטש פה, מתשטשים פה המושגים, לא ואנחנו אוהבים, כשמדברים אמת, אז האמת ההיסטורית שאני שומע פה, שאני שומע פה חברי כנסת, שמדברים נגד עונש מוות, ומתחבקים איתם, והולכים ונותנים להם מתנות בכלא, עם הקדשה מעמוס עוז, אני מזדעזע, כי ליהודי הרבה פחות מזה, הם מקיים עליו את כל מה שהם יכלו לעשות, למרות שהיהודי היה במצב אחר לחלוטין. למה? יהודי שחי במדינה שלו, עם הריבונות הישראלית, הוא שעושה דין לעצמו וללכת לרצוח ערבים? תגידי לי, על כמה בנקים של ערבים את מכירה שיש שומר בכניסה? על כמה סופרמרקטים את מכירה שיש שומר בכניסה? מי פה הכובש ומי פה הנכבש? מה הייתה ממות הזאת שאין פה טרור? באמת, אין פה טרור, בוודאי. חבר הכנסת מנהרי, אתה לא רואה אותם ממטר, נכון? כלומר, אתה לא רואה בהם... את האויבים שלי? לא, אתה לא רואה אותם. את האויבים שלי אני רואה היטב, היטב, את לא רואה אותם.
מי שלא ראה אותם, זה כל האנשים מבולבלים, אני יודע בדיוק מי זה אחמד טיבי, שהיה יועץ של ערפאת, יועץ של רב מרצחים, הוא לא מכחיש את זה לעולם, שהתחבק עם קדאפי, שהתחבק עם קדאפי. אגב, אם היה בזה משום עבירה על החוק, הוא גם היה עומד לדין וגם היה נשפט. לצערנו הרב, יש פה המון עבירות על החוק שלא נשפטים עליהם, כי יש איזה סוג של, אנחנו רוצים לראות נחמדים, יש גזר דין, מוות בבית דין צבאי, למה לא מממשים אותו? כי היועץ המשפטי לא ימשך, מה להסתבך, בוא ניתן לו ללכת לבית הבראה, ישחק פינג פונג, יזמין את מנת הבשר היומית שלו מהצלב האדום, שבוא לבקר אותו, מה? איזה כלים יש לך? טוב, לעמוד בבית דין צבאי ולצעוק, זה, אתה יודע, לא מאוד פרלמנטרי, מה בכל זאת אתה יכול לעשות? אני לא פרלמנטרי, אני לא באתי פה לשחק במשחקי הפרלמנטי, אני באתי לעבוד למען עם ישראל, אני לא פה, באתי להיות מנומס, באתי להביע מחאה של הציבור, נדמה למישהו, די, רצחו, בוא נעשה את ההצגה וילכו. הבאתי את המחאה של הציבור. הייתה לי את הזכות להיכנס לשם, יש פה ביות הדיון, גם את, כל אחד היה יכול להיות בדיון הזה. נכון שזה לא כל כך פרלמנטרי, נכון שאולי זה לא לפי כללים של בית הדין, אבל גם זה לא לפי הכללים, לקחת רוצח ולשלוח אותו לבית, והוא מחייך, הוא והעורך דין שלו. טוב, גם יגאל עמיר חייך, אתה זוכר? הוא והעורך דין שלו, יגאל עמיר לא תמציא ממני מילת זכות עליו, אבל מי שרוצח יהודים לא תמציא ממנו מילת זכות ממני לעולם. אני לא יודע באיזה אירועים זה היה, אם זה היה לאויבים, סתם חפים מפשע, אני נגד לחלוטין, בוודאי שכן, בוודאי נגד רצח של חפים מפשע, בוודאי שאף אחד לא יוציא ממני מילה כזאת, לא במלחמה ולא במלחמה. אתה מזכיר אותו רוצח נתעב ללא כל ספק, שמחייך גם יגאל עמיר, רוצח נתעב ישב וחייך. ההשוואה הזאת, ההשוואה הזאת רוצה לומר כאילו באה להצדיק את החיוך שלו. לא חיוך הזה ולא את החיוך הזה, פה מדובר במי שרצח ולא התחרט. לגבי יגאל עמיר, יגאל עמיר, אני אמרתי תמיד את דעתי, באופן חד משמעי לגבי יגאל עמיר, למרות שניסו לתת לי כל מיני, אין לי שום טיפה של הצדקה או שום דבר שדומה לזה. אבל כאן מדובר ברוצח נתעב, מחייך יחד עם העורך דין שלו, מאום אל-פחם, ויסם אגבריה, מגן ושניהם מחייכים, לא רוצים להתנגד, אין לנו מה להגיד. מה תעשה? מה זה? מה תעשה? בסדר, עמדת, צעקת, חזרת לבניין הזה, פה אתה לא צועק אותה. עמדתי ועשיתי, ואני כל הזמן עושה, כדי שהאווירה וההבנה שלנו תהיה, שאנחנו מתעסקים עם אויבים, ואויבים לא שולחים... הצעות חוק? יש לי הצעת חוק לגבי עונש מוות למחבלים. יש מספיק חברי כנסת שתומכים? יש לי הצעת חוק, תראי, כמו כל דבר הוא בתהליך. אני, כמו שאמרתי לך, אני מורה בפסק זמן. זה דברים שאני עדיין עוסק בהם, ומה שעשיתי אתמול זה חלק מהוראה. זה חלק מחינוך. רבותיי, זה הכיוון. את האיש הזה צריך לשחוט, ויבוא היום. טוב, אני מקווה שהדברים האלה לא ייפלו על אוזניים קשובות, שמישהו יעשה דין לעצמו. למה? כי זה אמירה מאוד, זה הסתה. אחרת הוא ירצח יהודים. כי זה על גבול ההסתה. לא, זה הגנה. חבר הכנסת מיכאל בן-ארי, תודה רבה לך. כל טוב שלום.